טוב רבותיי, שאלו אותנו לגבי הריות. חלמתי על אריה. גם צריך לשאול, מה החלום? אם רק חלם על אריה סתם, יקום יגיד את הפסוק, אריה ישאג מי לא ירא. אם יגיד את זה, יזכה לאריכות ימים. עכשיו, אם הוא חלם על המדור של אריה, רק על הכלוב של אריה, אז יזכה לשנה טובה. רגע, עכשיו, כל זה כמובן שהוא לא הלך לגן חיות לפני. חלם סתם, כן? אם אדם נלחם עם אריה או לאביו וניצח אותו, אומרים חז"ל, יזכה לנצח את אויביו. אם אריה חולם שאריה רודף אחריו, הסימן שיש לו אויבים, או במשפחה, או בעבודה, קיצור, אויבים אורבים לו. עושים לו מערב. אריה צועק מאחוריו, כוונה שואג, לא עלינו צרו חולי תבוא עליו בית הושנה. אם הוא חולם על גור הריות שיש לפניו כחורי קול, אז כמובן יתגרו בו אויביו. עכשיו, אם באו עליו כמה הריות והוא משך אחד מהם, לקח לעצמו, אז ינצח את אויביו, כמובן אם הוא רכב על אריה, ינצח את אויביו, אז זה אדיר. חזק וברוך.